פורים! נכון, פורים. שלוח מנות. תודה, באמת, תודה מכל הלב. ישנו עם אחד, מפורד ומפוזר בין העמים. נכון. מה התיקון שלנו? אנחנו כולנו עם אחד. גם כשיש מחלוקת בינינו, אסור שהיא תפריד בינינו. שבסוף הליבה של כל הדבר היא להיות ביחד. פורים הגיע ואיתו, את יודעת, משלוח מנות, מתנות לאביונים, וחג פורים הוא באמת חג מאוד משמעותי, לחשוב על כולם גם ברגעי השמחה. אז נתינה זה דבר חשוב מאוד, בין אדם לחברו, אבל כמובן שהחזון של שתינו הוא שיגיע היום שבו לא נצטרך בכלל לתת מתנות לאביונים, כי לא יהיו אביונים. יש לי בשבילך הפתעה, משלוח מנות. זה אומנם שבוע לפני פורים, אבל אני בטוחה שתשמח בזה. זה חלק מהפעילות של עמותת קרוב ללב. פורים שמח. לא צריך להיות דתי או חילוני, כולנו היהודים חוגגים את פורים. נכון, אז פורים שמח. שלום. שלום. אני השכן פה ליד. הבאתי לכם איזה משהו קטן, לפורים. הסיבה שאנחנו רוצים מאוד שישתה, כדי שקצת יגביע את עצמו מעל המציאות השחוקה, השוחקת, היומיומית, ובאמת ישמח בשמחת עם ישראל בימים ההם ובזמן הזה. ערב טוב. המן, הוא לא עשה שום הבחנות בין היהודים. הוא לא עשה הבחנות בין דתיים לחילוניים. הוא לא עשה הבחנות בין ימין לשמאל. הוא לא עשה הבחנות, שום הבחנות לא. אבל האמת היא שזה גם המן של ימינו. אלה שרוצים להשמיד אותנו היום, בשבילם כולנו אותו דבר. אז לפחות אנחנו צריכים ללמוד כמה אנחנו אותו דבר. אנחנו יושבים פה בתוכנית, מפטפטים, מתווכחים. בפורים שותים, מתחפשים, לא מדברים. למה? אבל דווקא לי מכולם? כן. וואי, איזה כיף. שלום, משפחת זיאת? ברוכים הנמצאים. פורים זה זמן מיוחד של קירוב לבבות. יש מצווה, משלוח מנות איש לרעהו. אז באנו לתת לכם משלוח מנות. יש שתי מצוות בפורים. אחד זה מתנות לאביונים, ואחד זה משלוח מנות. מתנות לאביונים זה אחד שאין, לא צריך לתת לו. אבל משלוח מנות זה לא בשביל אחד שאין לו. זה רק בשביל מלב אל לב.